הקשר בין פיזיותרפיה, פעילות גופנית וספורט עם מחלת פרקינסון הוא קשר חזק. לא תמיד עושים את הקשר הזה. במהלך היום, להכניס פעילות גופנית לתוך השגרה. אתה מתקדם ואתה מוסיף הליכה. אתה עושה הליכה בקצב. זה עכשיו נחשב פעילות נמרצת. ולהוסיף ספורט וריקוד ועוד דברים יותר מורכבים שדורש יותר תכנון קוגניטיבי, אסטרטגיה. זה בריא, זה כיף, זה חברתי, וזה מקל על הסימפטומים. אנשים מרגישים יותר טוב, הם מרגישים שחרור בנוקשות. הטווח התנועה משתפר, היציבות משתפר, הסיבולת, הכל משתפר, זה גם עוזר למצב הרוח, גם הקוגניציה. אם יש גישה לפיזיותרפיסט עם ניסיון בפרקינסון ובעיות נוירולוגיות, עוד יותר טוב, כי למה? הוא יכול לעזור לך, גם עם התרגילים, לעשות דברים יותר ממוקד למחלה, ממוקד לסימפטומים שיש לך, ולעזור לך לבנות איזושהי תוכנית שבועית, יומיומית, של ספורט ופעילות גופנית, וככה לשמור על המצב ואפילו לשפר את המצב.